חודש טוב, ראש חודש טוב, ברכת עולם עליכם, התקיים בכם, משנכנס אדר מרבים בשמחה ולא מפסיקים. אמן, תודה. מרן הרב עליו השלום, תמיד היה אומר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, הכוונה כבר משבת מברכים. לא מאדר, כבר מתחילה. ולמה באמת ההלכה ככה? כי הפסוק אומר, והחודש אשר נהפך לכם מיגון לשמחה ומעבר ליום, כל החודש יתהפך. ולמה כל החודש יתהפך? יש על זה הרבה הסברים, אבל הסבר אחד, שיש פה חידוש גדול. זאת אומרת, השמחה של עם ישראל הייתה לפני שהם ניצחו את המן. הניצחון של המן הוא לא הגיוני בכלל. כן? תלו את המן, נגיד, בחודש ניסן. וגזירת ההשמדה הייתה ביוד ג' אדר. נכון? עוד לפני, כבר בשמחה. מה אתה בשמחה? עוד לא ניצחת. אתם כל כך מעט מכל העמים. הם יאספו עליכם ויקוני. והם רבים מכם, כל מי שמכה יהודי מקבל את רכושו. אף על פי כן, מרוב ביטחון ושמחה, היהודים בטוחים. עוד לפני כבר בשמחה. היהודים הייתה רב השמחה כתוב לפני שהם ניצחו. למה? היה להם אמונה. ולא עוד אלא שהם בתקופה שלפני התאחדו, היהודים התאחדו ביניהם, נקהלו היהודים ועמוד הנפשם, ההתקהלות שלהם, ההתאחדות שלהם, היא נתנה להם כוח. אז זה גם בשבילנו רמז, לבוא לומר, יש כאלה אומרים, כשיבנה בית המקדש אני אשמח, כשתבוא המשיח אני אשמח. כשאני אשמח, לא חביבי, לפני, כמו רבי עקיבא, על חשבון העתיד. מי שנכנס עוד לפני שנעשה, הנס אתה כבר בביטחון ובשמחה, ויש כתוב כך במדרש, נקרא לכם. מדרש מפורסם, כן? כתוב ששעה שנחתמו האגרות של המן, ניתנו ביד המן, ויבוא שמח הוא וכל בני חבורתו. ופגעו במרדכי, שהיה לך לפניהם, וראה מרדכי שלושה תינוקות, שהיו באים בית הספר, ורץ מרדכי אחריהם. ואמר להם, פסוק לי פסוקך, אמר לו תינוק אחד, אל תירא מפחד פתאום, ובשועת רשעים כי תבוא. שני אמר, אורצו יוצא בתופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנואל. שלישי אמר, ועד זקנה אני הוא, ועד שבה אני אסבול, אני עשיתי ואני אסב, ואני אסבול ואמלט. כיוון ששמע מרדכי, כך שחק והיה שמח שמחה גדולה. מה שמחה גדולה? עוד לא... עוד לא ניצלו עם ישראל, אבל היה לו רמז. בתוך השמחה היה לו אומץ ללכת, לאסוף, לחקנוס ולהתפלל ולזעוק זעקה גדולה. אבל כמה זעקה גדולה ואמרה ממה הבאה? משמחה. זאת אומרת, אם לא היה לו, אם היה מיואש, לא היה עושה זעקה גדולה, אמרה, היה מתייאש, עוד יושב בצד מחכה. אבל מכיוון שהיה לו אמונה, היה לו שמחה, אז היה לו אפשרות לעשות את כל הדברים האלה, וזכה גם אנחנו צריכים להחזיק באותו מידה. משנכנס אדר, מרבים בשמחה. והרבה דברים צריך לדעת, אנחנו נמצאים בגאולה שהיא בטוח תבוא, זה לא שאלה בכלל. אתה אומר, מה יקרה בירושלים? מה יהיה הסוף? מה יהיה הסוף? משיח יבוא. מה יהיה הסוף? כל היהודים עלו לארץ. מה יהיה הסוף? מובטחים מישראל לעשות תשובה. מה יהיה הסוף? עתידי הרפאים שתתפשט את דמשק. מה יהיה הסוף? וראו גויים צדקך. מה יהיה הסוף? ונערו אליו כל הגויים. מה... אנחנו יודעים מה יהיה. מה זה מה השאלה? מה יהיה? תפתח לך, תדע מה יהיה. מה, אתה מסופק שמה שיקרה כתוב? ודאי שיהיה. זה מה יהיה. מה יהיה? משיח יבוא. מה יהיה? יהיה טוב. באמת יהיה טוב.
אדם רק יודע את זה, אז מתוך זה באה לו שמחה גדולה. ושמחה צריך לדעת שהיא מביאה השראת שכינה. וכאן אנחנו ניגשים לפרשת השבוע, פרשת תרומה. זו פרשה שעוסקת המון פרטים, מה אורך השולחן, המנורה, משהו, ארון, מה הגובה, מה העצים, רוחבם וכו'. כאילו אנחנו בנעים. תגיד, מה נפקא מינה? אתה יודע את העמידות האלה לבצלאל. מה אני צריך לדעת? כל דבר. וזו תורה חוזרת על זה פה ואל פקודי. אלא ההתעסקות שלנו, התבוננות שלנו במקדש, היא זאת שבונה אותו, בלבבים משכן אבנה. כל אחד צריך לבנות, ויש הרבה הלכות שקשורות לדבר הזה. אז אנחנו נדבר כמה הלכות שקשורות להלכות בית כנסת, שנלמדות מתוך ההלכות של בית המקדש. הראשונה, זה תפילות. הגמרא אומרת, תפילות, תקנו אותם כנגד תמידים. שחרית כנגד תלמיד של שחר, מנחה כנגד תמיד של בין הארבעים. כנגד קורבן תמיד, וערבית כנגד איברים ופדרים, מה שנשאר, שמעלים אותם לגבי המזבח. מה זה קורבן תמיד? קורבן תמיד, אנחנו אומרים עליו, עולת תמיד העשויה בהר סיני. נכון? אנחנו אומרים בפסוקי הקורבנות, מה פירוש העשויה? עולה תמיד העשויה בהר סיני. אז בסוף פרשת יתרו, משפטים כתוב, שבני ישראל ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים, ואת אדם, משה רבנו, מזה, הוא אומר, זה דם הברית, ויזרוק על העם ויאמר, הנה דם, זה אלוקים קורת ברית. במעמד הר סיני, אנחנו זוכרים את התורה. זוכרים ישראל שעמדו בהר סיני, פסקה זומתם. זוכרים, הייתה אש גדולה. זוכרים, מרקה גיגית. זוכרים הרבה דברים. אבל העיקר, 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 מה? זה שקדוש ברוך הוא קוראת איתנו ברית. לכן קוראים לה לוחות, לוחות, הברית. ולארון קוראים ארון, הברית. למה? כי באותה שעה אלוקים קוראת ברית עם ישראל. זה דבר חשוב, כן? ועל הברית הזאת כתוב, זכרו לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור. את הברית תזכרו לעולם, למה? היא אלף דורות. לפני מתן תורה כבר נחרטה. הברית הזאת שאנחנו מדברים עליה, שנחרטה בהר סיני, היא ברית שהייתה אלף דורות קודם. אנחנו אומרת, הגמרא תת כעד דורות קודם בריאת העולם, נחרטה הברית. למה? תת כעד זה 974. יש לך 26 דורות מבריאת העולם ועד מתן תורה. אז אם אתה לוקח 26 ועוד 974, ביחד אלף דור. זאת אומרת, אלף דורות לפני מתן תורה, אלוקים קראת איתנו ברית. זה הברית. ובפועל, קרתו אותה במעמד הר סיני. זאת אומרת, זה ברית, אלף דורות, כמה שנים זה? מי יכול בכלל לספור? כן? 26 דורות זה למעלה מ-2,000 שנה. כמה זה אלף דורות? מי יכול בכלל על זה נאמר דבר ציבה לאלף דור. עכשיו, יותר מזה, הלכה אומרת שזה גם לעתיד. כן? כתוב, וידעת כי השם אלוקיך הוא אלוקים, האלה נאמר, שומר הברית והחסד לא אהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. זה אלף דור הכוונה, קדימה. זאת אומרת, יש לנו מתן תורה, זה אלף דור אחורה, ואלף דור קדימה. זאת הברית. זה ברית נצחית, זה לא ברית שעושים עם מדינות, בריתות שמפירים אותם. אלוקים שומר ברית אלף דור קדימה, אלף דור אחורה. וכדי שאנחנו נזכור את הברית הזאת במעמד הר סיני, משה רבנו מזה עליהם את דם הברית. אבל איך נזכור אנחנו שיש לנו את הברית הזאת?
עושים קורבן תמיד. שתמיד תזכור שאלוקים לא הפר את בריתו. תמיד, כל יום, במקדש, כל בוקר, כל ערב, וגם אנחנו, כל שחרית, כל ערבית, כל מנחה, בשביל לזכור את דם הברית. זה מה שהיה במעמד הר סיני שאתה צריך לזכור. דבר שני, כתוב ב... כתוב שהיה באותו מעמד שמקריבים את הקורבן תמיד, שמקריבים אותו בהר סיני, עולה תמיד העשויה בהר סיני, מה היה שם? היה כתוב שכשבני ישראל מקריבים את קורבן התמיד, אז כתוב, ויראו את אלוהי ישראל, ויחזו את האלוקים, ויאכלו וישתו. זאת אומרת, באותו מעמד שהיה בעולת התמיד שהיה בהר סיני, הם זכו לראות את אלוקים. מה זה לראות את אלוקים? איך אפשר לראות את אלוקים? דבר בלתי אפשרי. אלא הכוונה, ראו את כבוד השם. זה היה באותו קורבן תמיד שהיה במעמד הר סיני. זה היה מדרגה מיוחדת, פלא גדול. כל פעם שאתה מקריב קורבן תמיד, אתה זוכה לאותה מדרגה. ככה כתוב שתמיד, כשהקימו את המשכן, אז כתוב, כי היום השם נראה עליכם. עוד כתוב, וירא כבוד השם על כל העם. זאת אומרת, אומר הרמב"ן, מה שהיה במעמד הר סיני, תמיד ממשיך במשכן. וכשאין משכן, אז גם אנחנו בבית כנסת אמורים להרגיש תמיד את השראת השכינה. אז נכון, זו לא אותה מדרגה כמו שהיה בבית המקדש, שם הייתה מדרגה אחרת ופה זו מדרגה אחרת, ברור שזה הבדל, אבל התפילה היא שאדם יראה שכינה כנגדו, כך הלכה. הלכה, שאדם מתפלל, הוא תמיד צריך לראות, לראות הכוונה בעיני רוחו, שכינה כנגדו. כמו שבית המקדש כתוב, הר המוריה, למה? זוכים לראות את השם. וכמו שבחנוכת המשכן והמקדש כתוב, וירא העם וירונו ויפלו, וירא רואים, כי היום השם נראה עליכם. זאת אומרת, זה הכל כמו ש... אז כל פעם שאתה מתפלל, כל פעם שהם מקריבים קורבן תמיד, זה כמו שהיה אז בקורבן התמיד, עולה תמיד העשויה בהר סיני. ככה הלכה. הלכה היא תמיד, אדם בבית כנסת תמיד צריך להתבונן לפני כן, כאילו הוא במקדש, כאילו הוא זוכה לעמוד מול השכינה, כאילו הוא זוכה בכל. זה כתב, זה אחת הדרכים שאנחנו עושים את זה, זה באמירת קדושה. מה זה קדושה? בקדושה אנחנו אומרים, כמו שזכה ישעיהו לראות את המלאכים, את השרפים, איך הם אומרים, קדוש, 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 השם, צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, גם אתה ככה תרגיש. כתוב שהוא, ישעיהו, רואה את השם, נכון? יושב על כיסא רם וניסה, שרפים עומדים עם מעלו, קדוש, קדוש, נורים, גם אתה ככה תרגיש. איך השם? קדיש למעלה, קדיש למעלה, קדיש לעולם, מלוא כל הארץ כבודו. לא רק הם אומרים, אתה גם דומר. נקדישך ונעריצך כמו שהם, כמו המלאכים שהם רואים את מלוא כל הארץ כבודו, גם אתה תרגיש מלוא כל הארץ כבודו. לא תגיד, תתבונן, שמלוא כל הארץ כבודו. כל פעם שאתה אומר קדושה, כמו המלאכים. הם רואים, גם אתה רואה. זה מדרגה, לא? זה לא סתם אתה אומר קדושה. אתה אומר קדושה, ואתה חש את הדבר הזה. עד כדי כך, שביוצר, אתה מספר מה המלאכים אומרים. בתפילת 18 בחזרה, אתה אומר, אנחנו כמו המלאכים. פעם שלישית שאתה אומר את זה ובא לציון, אתה בכלל לא מזכיר את המלאכים. ואתה קדוש, יושב תהילות, ישראל, אנחנו אומרים, בלי קשר למלאכים. לא מזכירים אותם בכלל.
ולא עוד אלא משתרגמים את זה גם כן, שמי שלא הבין, אסביר לו. עד כדי כך. זאת אומרת, אנחנו אומרים את זה. אנחנו אומרים להתבונן ולראות מלוא כל הארץ כבודו. אז זה, ויחזו את האלוקים כמו שהיה, זה נקרא עולת תמיד העשויה בהר סיני. יש שאלה בהלכה. אדם בונה בית כנסת. האם הוא מקיים מצוות עשה מן התורה או לא? יש בזה הרבה נפקמינות. מה השאלה? יש אומרים, כך מביא הסדר חמד, וכך גם כתוב בזוהר, שכשכתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זה לא רק המקדש בירושלים, זה גם המשכן, נכון? על המשכן קראנו בפרשה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, נכון? גם דבר שהוא זמני, עד שיבנה בית מקדש, מי שעשה את המשכן, עשה אותו משה, היה 480 שנה, נכון? עד שנבנה המקדש בירושלים. אז עשה הדרך, בהתחלה 40 שנה במדבר, אחר כך בשילה הרבה שנים, אחר כך בקריית יערים, אחר כך עולה לבית המנדב, אחר כך עולה לאוהל בירושלים, ואחר כך בית מקדש. היה אבל הרבה זמן, בית מקדש משכן זמני, עליו נאמר ועשו לי מקדש. למה? כי כל מקום קדושה נקרא ועשו לי מקדש. אז אומר אסדיכם, יש דעקות שאומרת שכשאדם בונה בכנסת מקיים מצוות עשה מן התורה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה לא רמז, זה לא דרש, זה ממש ככה. אבל יש, חולקים אומרים לו, זה רק דרבנן. זה מחלוקת. למה היא נפקמינה? יש נפקמינה, האם מותר על ידי גוי או אסור על ידי גוי? כן? אז רבי דוד כותב, מכיוון שלפי דעתו זה דאורייתא, יש מי שאומר שאין נכון לעשות על ידי גוי. אז שאלו את הכף החיים, מביא שאלה, האם מותר לעשות כיפה לבית כנסת? האם מותר לעשות כיפה לבית כנסת על ידי גוי? יש לך, כיפה זה משהו מיוחד. לא כל אחד יודע לעשות. קיר, אתה אומר, יהודי יעשה אותו. את הכיפה שזה, מה הדין? אז הוא אומר, תחפש מי, תחפש יהודי, אפילו יעלה כסף, לא... אפילו יעלה מחיר יקן, כדי שיעשה את זה יהודי. ולשם מצווה, ולשם עשו לי מקדש וכו'. לא מצאת, אז תסתמך על הדעה שזה לא דאורייתא. עוד כתוב, ההיכל מאוד צריך להשתדל שיהיה על ידי יהודי. כי ההיכל הקדושה שלו עוד יותר גדולה, והטבע הקדושה יותר גדולה, ומי שיכול גם הכיסאות שיעשו על ידי יהודי ולא על ידי גוי, ובוודאי הקירות, כי יש להם קדושה גדולה, כי זה חלק ממצוות ועשו לי מקדש, ואפילו ציורים על הקירות. אז נכון, בכנסת לא עושים ציורים. למה? כדי שלא יסיחו את הדעת. אבל מסיידים, עושים לא ציור שמסיח את הדעת, אלא ציור שלא מסיח את הדעת. גם הציורים האלה שיעשו לשם שמיים, כי זה חלק מזה אלי וענווהו, כן? ויש דעה שאומרת שבית כנסת עושים אותו, יש דעה שאומרת רק מרובה עושים אותו. הנה, תסתכלו בכנסת הזה, הוא לא מרובה, נכון? הוא משושה. אבל יש דעה שאומרת, בתי כנסיות עושים אותם כמו ההיכל בבית המקדש. איך היו עושים? מרובה, גם פתת עושים מרובה. יש אומרים, לא, זה עד כדי כך, לא נאמר. זה נאמר רק וזה. ובכל מקרה, אנחנו רואים מכאן, שאת ההלכות האלה של ועשו לי מקדש, זה לא רק, זה עוד נראה עוד כמה וכמה הלכות שקשורות לזה. יש חושבים, שבית כנסת זה לצורך תפילה. כדי שיהיה מניין, אז איפה נתפלל מניין? נעשה, אבל זה לא ככה. יש לבית כנסת, חוץ ממה שהוא מקום תפילה, הוא מקום השראת שכינה. למה היא נפקא מינה? לפעמים עשרה, באים עשרה להתפלל, מתפללים בחוץ. זה מניין. מצוות תפילה במניין הרווחת, קדושה אמרת, קדיש אמרת, קדושת בית כנסת הפסדת.
ולהפך, אם אדם איחר זמן תפילה, ואין מניין, תגיד, אם כבר אני מתאר ביחיד, מה אני משנה בבית או בבית כנסת? לא, ההלכה אומרת, גם אם אתה מתפלל ביחיד, בבית כנסת. למה? כי יש בו שורה, בו שכינה, ולכן כתוב בהלכה, שקופים בני העיר זה את זה, לבנות בית כנסת. קופים. גם אם יש לך מיעוט שרוצים, ורוב שלא רוצים, קופים אחד השני, לבנות בית כנסת, לקנות ספרי תורה וכו', מכיוון שזה מקום שבו שורה שכינה. וכל מקום שבו שורה שכינה, הוא מביא ברכה לעיר. יש בגמרא כתוב, על חכם אחד אומר, אנה עבדה למטה מחסיה דלא חרבה. אני עשיתי את העיר, מטה, זה עיר, מחסיה, שנקראת מחסיה, שלא חרבה. למה? שעשיתי את הבית כנסת מכובד, גבוה מכל העיר. מה הכוונה? תגיד, אם בשביל תפילה, תעשה מקלט. מקלט גם אפשר להתפלל. לא, אבל זה לא מכובד. אם אנשים רואים שמכבדים את הבית כנסת, אז זה אלי ואנווהו, זה כבוד השם. אומר החכם בגמרא, אני עשיתי שהעיר תהיה, לא תחרב. לא תחרב. כי אם בית כנסת זה מקום השראת שכינה, אז מתקיים בכל העיר. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אתה בא לבית כנסת, אתה דבק בהשם. אז גם מי שלא בא לבית כנסת, גם הוא נדבק. ואז העיר לא נחרבת. ולכן הדבר הזה כל כך חשוב, מכיוון שזה מקום השראת שכינה. ומי שלא בא לבית כנסת כתוב, אומר הקדוש ברוך הוא, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. זאת אומרת, השכינה שורה בבית כנסת. יש שורה, מקום השראת שכינה. חוץ ממקום התפילה. זה מקום השראת שכינה. זה ממש חשוב. ואם לא באים לבית כנסת, אז הגמרא אומרת, על זה נאמר, והשימות ינית מקדשכם. שזה חלילה אחת מהתוכחות, מה שכתוב, שאנשים לא באים, לא מעניין אותם. לצערנו, בארץ, ברוך השם, אנחנו רואים שבתי כנסיות מלאים, אבל בחוץ לארץ, מי שמכיר יודע, והשימות יניד את מקדשכם. אם זה בגלל שיהודים עולים לארץ, אשריהם ואשרי חלקם. אשריהם ואשרי חלקם. אסור ליהודי להגיד, אני נשאר בחוץ לארץ, כדי לשמור על הבית כנסת. למה? כי הקדושה של יהודי, היא יותר מין של בית כנסת. תגיד, אני אשאר בחוץ לארץ לשמור על הבית כנסת? השם ירחם יקרה לו ולילדים שלו והנכדים שלו. כמה שזה כואב, עדיף אם קירו אותו ויקחו את הכסף ללו בית כנסת, ילו לארץ ישראל, ולא יישארו שם. הם כתוב שעתידים בתי כנסיות שבחוץ לארץ להעקר ועיות לארץ ישראל. אז זה להבין שיש בבית כנסת לא רק את העניין של מקום תפילה, אלא זה מקום של קדושה. קדושה. יש סיפור שתמיד הרב מספר אותו, היה חכם אחד בירושלים, שקנה בשבת בית כנסת, נקרא פקודת אלעזר, ועל פי הלכה כתוב שכשקונים בית בארץ ישראל, אם בשבת הגוי מוכן למכור לך את הבית, אתה אומר לו, אני קונה בשבת. תגיד, ואתה הולך איתו לטאבו, אתה אומר, תרשום את זה על שמי. למרות שבדרך כלל אסור לומר לגוי, תרשום בשבת. כי זה מלאכה דאורייתא. וכל מלאכה שדאורייתא, אסור אמירה לגוי, במיוחד כתיבה שהיא איסור תורה. אבל משום יישוב ארץ ישראל, התירו ככה לעשות, וכך היה בפועל, שבכנסת פקודת אלעזר, רשמו אותו בשבת. למה? תגיד, תחכה לי יום ראשון. מי אמר לך, עד יום ראשון יבוא, יאיימו עליו, לא עכשיו קרה לנו סיפור. היה אחד מחר בית ליהודי בירושלים, תפסו אותו הרשעות הפלסטינית, כן? גלחו אותו, חטפו אותו לרמלה, עיינו אותו, כמעט הרגו אותו,
לא היה ככה, עד שהיה צריכים להפריד את כל העולם בשביל לשחרר אותו, והבריח אותו לאמריקה. כן? זאת אומרת, הם מבינים שכל בית שאתה קונה בארץ ישראל, זה קידמת את הגאולה. הייתי כתוב שכשרבי יוסף חיים בא לבן איש חי, שלח את אחד בן ציון חזן, להקים את ישיבת פורת יוסף בירושלים, הערבים כל כך נבהלו מהעניין הזה, עד שהם הכריזו ג'יאד, ג'יאד יענים מלחמת קודש. אחד בן ציון חזן לא היה כזה שמפחידים אותו במילים. הלך שיחד פה, שיחד שם, מסתבר שגם הצדיקים הגדולים ביותר שלהם, קצת כסף, מסדר את העניינים. לא, קצת, הרבה כסף. וככה בסוף בנות ישיבת פורת יוסף, התחילו לפני מלחמת העולם הראשונה, סיימו אותו אחר כך. למה זה? כותב הבן איש חי, השתדל כל אדם להתפלל במקום הקדוש ביותר. ובית כנסת שנמצא בתוך חומות ירושלים, יותר מקודש מכל בית כנסת אחר. והכותל המערבי, או מקום שאפשר לראות ממנו את מקום המקדש, מקודשים יותר ממנו. כי ככל שבית כנסת יותר קרוב לבית המקדש, יותר קדושתו גדולה, כי שם שער השמיים. כך כותב עוד יוסף חיים. ולכן הוא כל כך השתדל שיהיה הישיבה כל כך צמודה לבית המקדש. ולכן אנחנו זוכים, ברוך השם זוכים, אתם צריכים לזכור עד לפני 100 שנה, מי גר בירושלים? 100-150 שנה כבר יהודים לא גרו פה. מיעוט גר, פחות מרבע אחוז גר פה בארץ ישראל, השאר היו בגלות. אנחנו ברוך השם גרים כמעט חצי מעם ישראל פה, וכל היום לפעמים נבנית, ואנחנו קרובים לשער השמיים. זה נס שלא היה בדורות עברו. וכך כותב הבן איש חי, כמה הוא השתוקק שיהיו, וכמה כסף הוא הוציא ומנדיב אברהם שלום, כדי שיבנו בית בירושלים, ולמרות שהכריזו ג'יהאד ולאחות הכל, כל כך חשוב הבית כנסת בירושלים. עוד כתוב שכשהוא היה בארץ ישראל פה, לקח אבן אחת מירושלים, הביא אותה לבגדד. למה? כדי שלשים אותה בבית כנסת, ליד המזוזה, וכל מי שהיה בא לבית כנסת היה מנשק את האבן הזאת, שנאמר לקיים, שנאמר כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו. ובזכות זה, צריך לזכור, אנשים לפעמים לא יודעים מה זה עשה. תגיד, מה הביא אבן, נשקו אותה, מה? 90 ומשהו אחוז מיהודי בבל נמצאים בארץ ישראל. אולי יותר מ-95 אחוז. אם אתה משריש בתוכם את אהבת הארץ, אשרנו, היום, מגלויות אחרות, אין דבר כזה, יש מקומות פחות, אבל משם כמעט כולם, קודם כל שלח את החכמים לארץ ישראל, אחר כך את יהודה שלח לפניו, ודרך החיבור הזה שהוא בנה שם, בנה ישיבה בארץ ישראל, והביא אבן מארץ ישראל, אנשים מתחברים אל הקודש, לאט לאט, תאמו ראו כי טוב השם, תאמו ראו כי טוב ארץ ישראל, אדם נשק, טועם טיפה מה, ואז נדבק באהבת הארץ, הדבר הזה חשוב. כתוב כך, אומר רבי יהודה הלוי, גם מי שמעורר בלב בני אדם אהבה למקום הקדוש הזה, ראוי לשכר בלי ספק, והוא מקרב את בו תקוותנו. אם אתה מעורר אהבה לארץ ישראל, אהבה לירושלים, אהבה למקום המקדש, אתה מקרב את תקוותנו, שנאמר אתה תקום תרחם ציון כי את לכהנה כבמועד, וירושלים לא תיבנה אלא בשעה שאנשים ישתוקקו לה בתכלית החוסף. יש זוהר, דבר פלא, הרב הביא אותו פעם בלכות בית כנסת, אומר אנחנו מכירים מפרשת בספר בראשית, שכתוב שאברהם התפלל על סדום, אמר אם יש 50, יש 40, יש 10,
תציל בכל המקום בעבורם. אז אומר הזוהר, אברהם באותה שעה קבע כלל, כזה שאנחנו הסכים איתו, שאם יש לך 10 צדיקים, ה10 צדיקים האלה יכולים לגונן על כל העיר, וגנותי על כל העיר, על העיר הזאת להושיע. כן? אז אומר הזוהר, אם יש בית כנסת אחד, כנישת חדה, אם יש בית כנסת אחד שמתפלל, יכול להגן על כל העיר, ובלבד שהם מתפללים לא רק על עצמם, הם מתפללים על כולם, כן? בתוך העיר, אכפת להם מכל העיר. כשאדם מתפלל בית כנסת, הוא צריך לדעת לזכור את זה, אני מתפלל רק על עצמי, חס ושלום, על בני ביתי, ודאי, על כל הקהל, גם ודאי, אבל אתה מתפלל על כל העיר, גם על אלה שלא מתפללים, לא למדו כמוך בישיבה, לא זכו כמוך לחזור בתשובה, לא זכו כמוך ללמוד לגדל לבית דתי, לא זכו כמוך להתקרב אל השם יתברך, הם לא יהודים, הם גם יהודים, הם לא צריכים חולן לאדם דעת, הם צריכים, הם לא צריכים בונה ירופוליים, הם צריכים, לא צריכים תשובה, ודאי צריכים, לא צריכים סליחה, ודאי צריכים. אז כנישת אחד, בית כנסת אחד בתוך העיר, יכול לגונן העיר שלמה. ומי זה דבר מושרש בנו, עוד מזמן אברהם אבינו, שאמר אם יש 10 זה מניין, אם יש 10 יכולים לגונן, ואם היה בימי נוח 10, היו מצליחים להציל את העולם. לא היו 10, לא הצליחו. ככה הדבר הזה, ערכו חשוב. יש שאלה מעניינת. האם כשמתפעלים במקום זמני, האם יש בו קדושה או אין בו קדושה? פעם היה מעשה בצפת, מישהו שכר חנות, ועשה שם בית כנסת, אחרי זה לא היה לו כסף לשלם, לבעל על החנות, אמר לו בעל החנות, טוב תצא, אני אעשה פה עכשיו מסעדה. אמר לו, אתה לא יכול, זה כבר בית כנסת, גמרנו. נכון או לא נכון? זה שאלה, הרב פעם סיפר, זה השאלה אם הרי, זה חלה בו קדושה או לא חלה קדושה. יש אומרים, יש הוכחה שכן. איפה הוכחה שכן? יעקב אבינו. יעקב, כתוב שהוא היה ויפגע במקום, כתוב שהוא תפילת ערבית, נכון? זה היה קבע או הרי? הוא עבר שם, התפלל ערבית, אמר המקום הזה קודש, איך נהיה קודש? מתפילת הרי אחד שלך נהיה קודש? נגיד אברהם התפלל, זה גם הרי, יצחק התפלל, גם הרי, אז הנה הוכחה מכאן שהרי יכול להיות קודש קבוע, אבל תגידו לי זה לא הוכחה, נכון? למה זה לא הוכחה? בית מקדש, זה מקום שקדושתו כבר מבריאת העולם, נכון? חלק מהדברים שקדושתם מקדם, מרום מראשון מקום מקדשנו, זה דבר שהוא תשתית יסוד העולם. נכון שהתגלתה קדושתו רק בדורות יותר מאוחרים, אבל קדושתו מאז ומקדם. אז הרב אמר, פעם אחת הרב סיפר, אם טסנו לחוץ לארץ, עשינו מניין בנמל התעופה. נו, אז אם זה בישראל, יש לך בית כנסת, ואם אתה בחוץ לארץ, אין בקזמת, אז כל עכשיו, עכשיו כל נמל התעופה, קודש, בודאי שזה רק עם אדם, אבל באמת זה מחלוקת בגמרא. הגמרא מסכת מגילה אומרת ככה, בני עיר שמכרו רחובה של עיר, לוקחים במעות בית כנסת. אם אתה מוכר את הרחוב, אתה קונה במקומו בית כנסת. למה? אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, זו דברי רבי מנחם בר רבי יוסי, סתומתאה. אבל החכמים אומרים, הרחוב אין בו משום קדושה. ומה הטעם רבי נחם בר רבי יוסי שאומר שיש בזה קדושה? הועיל והעם מתפללים בו בתעניות ובמעמדות. ורבנן, אומרים לו, הוא אקראי באלמה. מכיוון שלפעמים מתפללים שם
באופן זמני, בתעניות. תעניות, אוספים את כל העיר, אין מקום בכנסת, הולכים ברחוב העיר, עושים עצרת. זה דבר שמצוי, לפעמים עושים עצרת תפילה, עשו פעם עצרת תפילה, אני זוכר פה בכניסה לעיר, אפשר גשר המתרים. אז אומר אפי רבי מנחם, בא רבי יוסי, מכיוון שעשו שם פעם אחת עצרת תפילה, כל הכיכר הזאת קדושה. אם אין לקדושה כי זה ירושלים, אבל לא קדושת בית כנסת. חכמים אומרים לו, זה אקראי באלמה. אז רואים מכאן, שזה מחלוקת למעשה שכבר במשנה. כן, אבל ההלכה היא שזה, כל דבר של, שקדושה זמנית, זה לא קדושה, וזה לא ראייה לשדה תעופה או דבר כזה. מכיוון שבשדה תעופה, במקומות מהסוג הזה, הקדושה היא, אתה לא בא לבית, אתה לא יכול לאסור דבר שאינו שלך. גם אם אתה אומר שרחובה של עיר, אז בני העיר זה שלהם, הם יכולים לאסור דבר שאינו שלהם. אבל דבר שאינו שלך, אתה לא יכול לבוא להגיד, אני אתפלל ברחובה של עיר, שלא שלי, ואני אאסור אותה, אפוך אותה לקודש. זה בלתי אפשרי. יש כמה וכמה הלכות שקשורות לבית כנסת, שוב שגם אותם לומדים ממקום המקדש. אחת ההלכות שהרב אני זוכר היה מאוד מעורר עליהם, זה המחיצה שיש בבית כנסת. בחוץ לארץ, אני הייתי בכמה מקומות, אתה מגיע לבית כנסת, יש מחיצה בגובה מטר. מה? שוויון. יש מקומות, יש מחיצה, עושים אותה מהזכוכית הכי שקופה שיש. הנה, עשינו מחיצה, שקופה, שקופה. כל אחד כמדרגתו. פעם אחת אני זוכר, הייתי עם רב בבית כנסת, בניו יורק, והרב נכנס, רואה מחיצה, בקושי מחיצה. אומר להם, הרב קורא לגבאי, אומר לו, תעשה פה מחיצה כמו שצריך. מה זה? אומר לו הרב, אומר לו הגבאי, אני ראיתי, מפואר שבמפוארים. אומר לו, הגבאי, אין לנו כסף, אין לנו תקציב. חשב להתחמק. הרב הכסיס את היד לכיס, אומר לו, כמה זה עולה? אני משלם לך. הוא אומר, כבוד הרב, כולם באים לפה לקחת תרומות, אתה בא לשלם לי? אומר הרב, אני לא צריכים, אנחנו באנו לתת לך. כמה זה עולה, אני משלם. וזה לא היה מילים. הוא אמר לו, הרב היה חותם, צריך נותן לו. ואיפה לומדים את זה? לומדים את זה מהמקדש. כתוב, והגמרא אומרת, במסכת סוכה, שהיו עושים, היו עושים מחיצה בבית המקדש, בשמחת בית השואבה, כדי שלא תהיה תערובת בין גברים לנשים. יש תערובת, זה לא בריא. כן? יצר הרע עושה בעיות. היו עושים תיקון גדול, ולמרות שבית המקדש, יש כלל שאומר, הכל בכתב מיד השם עליי השכיל. זאת אומרת, כל התוכניות של בית המקדש נאמרו בנבואה. וגם כשהיו צריכים לבנות את הבית השני, למרות שנסתלקה נבואה בחורבן בית ראשון, נשארו שלושה נביאים, חגי, זכריה ומלאכי, במיוחד בשביל להראות לעם ישראל את מקום המקדש. והבית השני שונה מהבית הראשון, טיפה יותר גדול. מי הרשה לכם? נביאים היו צריכים לבוא לומר, ככה, אחרת, זה הגודל. אין רשות לעשות שינוי בבית המקדש בלי נבואה. זה הכל בכתב מיד השם עלי השכיל. כך דוד המלך היה לומד עם שמואל הרמתי שהיה הרועה נקרא, ומראה לו את הגודל, איפה ואיך והצורה והמיקום המדויק. אז אם כך אמרת הגמרא, מי הרשה להם להוסיף מחיצה לבית המקדש? אמרת הגמרא, זה גם ביד השם. גם זה בנבואה. גם זה מצאו לזה מקור. מצאו לזה מקור בספר זכריה. זאת אומרת, שהשורש של המחיצה, זה מבית המקדש בנבואה מיוחדת שנאמרה להם שכך צריך להיות. אז אם דבר שנאמר בנבואה, אתה תעשה בו כל מיני תצדקה, איך תעשה בו תצדקה? איך אמר הרב, איך עושים מחיצה? אומרים לאישה הכי גבוהה בבית כנסת, תעמדי, זה גובה המחיצה.
יש שאלה האם בתי כנסיות ובתי צריכים מזוזה או לא? בשולחן ערוך כתוב בתי כנסיות ובתי מדרשות פטורים מן המזוזה. אז אני יודע שבצפת יש מקום אחד, כנסת הארי האשכנזי העתיק, שם אין מזוזה. כל פעם שבא מישהו אומר, איפה המזוזה? הוא לא, שולחן ערוך לא למטה, תסתכל. סימן ריש פה וב כתוב, בתי כנסיות ובתי מדרשות פטורים מן המזוזה. אף על פי כן, בכל בתי כנסיות אחרות בארץ ובעולם יש מזוזה. למה יש מזוזה? אז אומר הרב, מי שהיה פעם בבתי כנסיות של פעם, עתיקים, לכו בגולן יש הרבה, יש שם עשרות בתי כנסיות, בגליל יש הרבה בתי כנסיות עתיקים בזמן בית שני, יש הרבה. מי שמסתכל על הבתי כנסיות של פעם, זה לא כמו של ימינו, זה היה דבר פתוח. אפילו ארון הקודש, מה שיש לנו, לא היה להם. אילו היו שומרים את ארון, את הספר תורה, במקום שמור. הבית כנסת היה פתוח, לא היה בו, לא היה ריהוט, לא היה ספרים, לא היה כלום. לא כמו ימינו, יש מנעולים וכולי, יש מי שישמור, לא היה. אז מכיוון שזה מקום שלא גרים בו, ואין לו, הוא לא אפילו לא נחשב כמו מחסן, ואין שם מה שישמור עליו, אז הוא פטור מן המזוזה, אבל בימינו, כל בית כנסת, הוא ארון ספרים יש בו, וריהוט יש בו, לא פחות ממחסן, בוודאי הרבה יותר, ממילא הוא חייב במזוזה, וככה נוהגים היום בכל בתי הכנסת להשתלשים במזוזה. וזה דבר שצריך לשים עליו לב, שאדם קורא את ההלכה, זאת אומרת, כתוב, נכון כתוב, אבל זיל בתר טעמה, תסתכל מה הטעם של ההלכה, טעם ההלכה, אתה אומר שהמקום הזה הוא ריק, יש בו רק הצטבעות, וזהו. היום לא ריק, לכן בכל בתי כנסיות יש היום מזוזה. יש עוד הלכה, כתוב שאסור לאבא לנשק את בנו בבית כנסת ולבן לנשק את אביו, אבל כשאדם יורד מעלייה לתורה, אז נוהגים שהבן מנשק ידי אביו. היה בזה מחלוקת, האם מותר, האם אסור. להלכה נהגו להתיר את זה, אבל צריך לדעת שמה שהתירו, התירו רק משום כבוד, כבוד לרב, כבוד לאבא, כן? אבל בית כנסת זה לא מקום שאדם יכול להתיר בו כל מיני דברים לעשות, וכתוב בהלכה שאדם לא עושה בית כנסת קפנדריה, דיינו לא עושה קיצור דרך, ואם אדם רוצה לקצר, הוא לא עובר דרך בית כנסת, זה לא עושים דבר כזה. למה? תרגיש שיש בו השרת שכינה, לא עושים סעודות בבית כנסת, הדבר הזה דבר שאסור, למה? מקום שיש בו השראת שכינה, מה כתוב על ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו? חכמנו אמרו, אותם אנשים שעשו את זה בזמן, בזמן מתן תורה, באותה שעה השם לא עשה להם כלום, אבל אחר כך כתוב שיצאה אש ותאכל בקצה המחנה, זה אותם אנשים שבאותה שעה שהייתה השראת שכינה הם זלזלו ואכלו ושתו, וכאילו נהגו בקלות ראש, קרה מה שקרה, אז ברוך השם, אנחנו לא חלילה, אבל אדם צריך לדעת להיזהר, לנהוג קדושה בבית כנסת. הרב עליו השלום היה רגיל, אמר, תיזהר אפילו לא מטריה עם מים, אל תשימי בבית כנסת. בטח לא נעים עם בוץ, אל תשימי בבית כנסת. למה כתוב שבית המקדש היו דברים שמותר ללכת איתם, דברים שאסור ללכת איתם. יש דברים שאסור. דברים, כל דבר שהוא פוגע בקדושה של בית כנסת, אסור. אפילו לבוש, אדם צריך לבוא לבית כנסת, לבוש בלבוש מכובד. כתוב שפוכח, לא יכול לבוא להתפלל. אתה נכנס, כמו שאדם נכנס לבית המקדש, היה נכנס עם כבוד מיוחד, ולא עם ארנק, ולא עם כל מיני דברים שהם יוצרים לתחושת זלזול, כאילו אתה ברחוב, אתה לא ברחוב. אתה לא מתנהג כמו ברחוב, אתה לא יכול להתלבש כמו ברחוב, ובדי לא נעליים עם בוץ כמו ברחוב. הדברים האלה צריכים לשים, ברוך השם, רוב התכנסיות שאני מכיר, נוהגים בהם כבוד. יש מקומות, אני ראיתי פחות.
וזה דבר שאדם תמיד צריך לדעת, כמה שאתה יותר מכבד את בית כנסת, יותר זוכה לחיים. ממש כמו שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שמה, אני עשיתי למטה מחסיה דלא חרבה, במה שהקבעתי את בית כנסת, עשיתי אותו מכובד. כן? זה עלי ועל והוא, אדם כיבד את מקום השראת שכינה, זכו לחיים. ובחינת אתם הדבקים. כך אדם צריך לדעת כמה שהוא יותר מכבד את בית כנסת, ככה זוכה יותר לברכה של חיים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יוסיף לכם חיים על ימי מלך תוסיף. יש כמה שאלות שעוד קשורות. כתוב בהלכה שאדם צריך להשתדל שביתו יהיה סמוך לבית כנסת. כך כתוב בגמרא, אך אמריו, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה. מה זה ברוך אתה בעיר? שיהיה ביתך סמוך לבית כנסת. אז הרב סיפר על האמא שלו, עליה השלום, שהיא הייתה חיפשה לזכור דירה, והיה בשכונת הבוכרים, מקום שקראו לו בבת תמה, זה השם של בית כנסת, היו מתפעלים שם הרבה, ואנשים לא רצו להיות שם, אמרו, זה מפריע לישון, מפריע לקום, מפריע כל מיני, ו... היא אמרה, אני דווקא רוצה שמה. למה? הם מעירים אותי לנץ, אני שומע, גם שאני ישנה, אני שומע את המתפללים, אני קם, אוכלת. אמרה, זה המקום, היה שלם, שלם, שלם עליו כפול. היה מעשה, יש ב... מה? נימול. היה מעשה, בבני ברק יש מקום, יש טיבלך, שמתפללים שמה כל הזמן. איצ'קוביץ קוראים, לא? והיה אחד גר ממש ממול, ממש ממול. ואני זוכר, הפעם אתה נוסע במרכז, מחפש מניין, אתה אומר, יש לך באיצ'קוביץ מניין. אתה בא לשם, יש שם איזה אחד, הוא אומר, אל תתפללו פה, זה מפריע, מישהו שכן, מאוד קרוב. בקיצור, ראית שהוא סובל מסכן. סובל מזה, סובל. בא אחד חכם, אמר לו, אתה מוכן למכור את הבית? הוא אומר, קח אותו בחצי מחיר. העיקר נתפטר מהמקום הזה. קנה אותו, פתח שמה חנות לבדיקת תפילין ומזוזות. הפך להיות עסק הכי מצליח. ההוא בא, אומר לו, מה? אמר לו, בכפול אין כל כך אותו עכשיו. איך לא הבנת ש... מקום הסמוך לבית כנסת זה מקום של ברכה ושפע. אתה אטמת את אוזניך, הפסדת. אני בזכות הקרבה לבית כנסת התעשרתי. ככה אמרה אשתו, האמא של הרב עליו השלום. אתה חושב שזה מפריע? זה ברכה. האמת היא, זה מה שהגמרא אומרת, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בעיר, שיהיה ביתך סמוך לבית כנסת. ואדם תמיד צריך להסתדל כל פעם שהוא קונה דירה וסוחר דירה לראות כמה זה קרוב לבית כנסת. כמה זה קשור? כי כמה שזה קרוב יותר, יותר אנשים, יותר קדושה, ילדים לומדים, ויש בזה ברכה גדולה. יש סיפור בגמרא, שיש לזה הרבה נפקמינות בהלכה. יש סיפור בגמרא על אלכסנדריה של מצרים, שהיה שם בית כנסת גדולה, והיו שם... מתפללים נגרים לחוד, סנדלרים לחוד, צורפים לחוד, כל אחד לחוד. ולמה עשו ככה? כדי שכל אחד שמגיע לשם יוכל למצוא בני אומנותו, כן? והיו אומרים, אתה, מה, אתה סנדלר? הנה, יש שם איזה אגף הסנדלרים, לך לשם. בא לשם, אמרו, לא, סנדלר, בואו, אנחנו צריכים פה פועל, בואו, צריכים פה ככה. היו עושים חסד עם כל אחד שצריך את העבודה, במקום שהתרוצץ, כל אחד ילך למקום שלו ומוצא את בני אומנותו. אז יש שואלים, למה לא עשו בתי כנסת קטנים? תעשה, למה אתה עושה בתי כנסת אחד? תעשה כמה קטנים, יותר טוב. האם יש ערך שיהיה בכל עיר רק בתי כנסת אחד? עכשיו, זו שאלה נשאלת הרבה פעמים. וכל היישובים ביהודה ושומרון שואלים שאלה כזאת, הרב, מה לעשות? אחד ספרדי, אחד אשכנזי, ואחד תימני, ואחד מרוקאי, או נעשה אחד לכולם.
אז הרב, אני זוכר, שואלים אותו, לפעמים היה אומר, תעשו אחד לכולם. לפי החזן, החזן ספרדי, התפלל ספרדי, אשכנזי, התפלל אשכנזי, תימני, התפלל תימני. היו זמנים שאמר להם, לא, תעשו, תפתחו בתי כנסיות אחרים. לפי מה זה? זה תלוי בבני אדם. אם אנשים באים ומתפללים באופן זה, ויש בהם שמחה, אז אתה תתפלל את המניין שלך, את הנוסח שלך, והוא יתפלל את הנוסח שלו, זה בסדר. העיקר שאתם תהיו מיוחדים, כי ברוב עם הדרת מלך. כשאנחנו מתפעלים ביחד, כתוב שפדה בשלום נפשי מקרב לי, כי ברבים היו עמדי. עדיף לאדם מתפעל למקום שבו יש רבים ויש תפילה בזה, כי ככל שיש יותר רבים, יש לזה יותר פותח שערי שמיים. ולפעמים אדם אחד בכנסת, הוא נמצא, פותח שערים לכולם. שזה מעלה גדולה. חוץ ממה שאמרנו שבכנסת פותחת שערים לכל העיר, יש תפילה ברוב עם, יש לזה מעלה גדולה. אבל אם אדם בא, לא יכול לכוון, הוא רגיל את המנהג שלו, והוא לא יכול לשמוע, זה שורף לו באוזן. נו, אם זה מה, מה עשינו? אתה בא לבכנסת, כל הזמן אתה מחק... אז תבנה מקום, תעשה בניין אחר. באלכסנדריה למדנו עוד כמה הלכות. חוץ מזה שעדיף שיהיה מניין אחד לכולם, כתוב שמרוב שהיה בכנסת גדול היו צריכים נפנף בסודרים. מתי שהחזן היה גומר את הקדיש, אומר את הברכות, יש איזו שאלה גדולה. עד היום תראו לפעמים, יש חתונות אתה מגיע, הבעל מקדש, הרב, לא מברך ברמקול. הרב גם מברך ברמקול. יש כאלה שאלה, למה? הוא אומר, אם אני אברך ברמקול, ומישהו יענה אמן, הוא לא שמע אותי, הוא שמע את הרמקול. זה באמה, זה אמן יתומה. יש אומרים, לא, מכיוון שאתה בירכת, והוא ענה אמן, זה בסדר. ויש אומרים, אם יש לך בית כנסת, וכמו עכשיו פה, ואחרי השיעור יגידו קדיש, ומישהו בבית שומע, יכול לומר אמן. הרב היה אומר, להגיד אמן של מה שאתה שומע ברדיו, זה אי אפשר. לשמוע קריאת מגילה ברדיו, אתה לא יכול לשמוע. אתה יכול לשמוע, אבל אתה לא יוצא ידי חובה. למה? כי באמת אתה לא שומע. אבל אם זה, נגיד בחתונה, אם אנשים היו בשקט, גם בלי רמקול היו שומעים את המברך. אז אם כן, כשהוא ברמקול, הוא רק עוזר, כמו באלכסנדריה. אם היו כולם בשקט, היו שומעים את החזן. הסודרים, בשביל מה אתה צריך אותם? כי לא כולם בשקט. אז זה בסדר. אז יכולים לעשות בסודר, וכולם אומרים אמן. כן, מכיוון שאם היה שקט, היו שומעים. ולכן בחתונה אומר הרב, אתה יכול ברמקול. אבל מקום שבכלל לא היו שומעים, כמו ברדיו, אתה פה והוא נמצא מחוץ לעיר או בעיר אחרת או בשכונה אחרת, בזה אי אפשר לומר אמן, מכיוון שבאמת לא שומעים בכלל, גם לא יכולים לשמוע, ומקום שגם לא יכולים לשמוע, מקום כזה אי אפשר לומר אמן. עוד יש דבר שלומדים מההלכה מהגמרא הזאת, שבתי כנסיות זה גם מקום חסד. זאת אומרת, נכון שבכנסת זה מקום תפילה, ונכון שבכנסת זה מקום השראת שכינה, אבל בכנסת זה גם מקום חסד. אדם בא לבית כנסת, רואה את השני, אז כתוב בה שהיו עושים, ליד בית הכנסיות, היו עושים קידוש לעניים אחרי בשבת, אחרי התפילה. למה? כי בכנסת זה מקום חסד, וגם המקום הקדוש הזה, יש הרבה אנשים פה בבית כנסת, שמנצלים את השיעור הזה, אחרי השיעור עושים התרמה לקהל, נכון? אתם מכירים. למה? כי זה חלק מבית כנסת, זה שעושים תורה וצדקה ובריאות חסדים, זה חלק מהעניין של בית כנסת, כן, כן, וזה עניינו. דבר נוסף שהרב עליו השלום, אני זוכר, היה מזהיר עליו, אני זוכר זה עוד מקטנותי, כילד, הרב תמיד היה מזהיר ואומר, צריך להיזהר לא להשתמש בבית כנסת לצרכים פרטיים. אני זוכר כשהיינו ילד, הרב היה אומר,
אדם בא, אסור לו לדפוק מסמר בבית כנסת בשביל לתלות עליו את הכובע. למה? זה לא שלך. לא רק לא שלך. זה לא תעשום כן להשם אלוקיכם? אתה עושה חור, בשביל מה אתה? אם צריך את החור הזה, הגבאי בא ואמר, אני רוצה להחליף פה קיר, אני רוצה ליישר, זה בסדר, זה מותר. למה? כי הוא משפר את הבית כנסת לצורך תפקידו. אבל לא לצורך תפקידך הפרטי. ויש מנהג היה פעם, שהיו מניחים את הכתר של ספר תורה על ראש החתן. והייתה שאלה לחתית, האם זה מותר או אסור? בא האנשים אמרו, מה, זה הכבוד של החתן? אמרו, רגע, כתר של ספר תורה, זה נועד לצורך ספר תורה, לא לראש לך חתן. איך התירו לך? ויש בזה הרבה תשובות בהלכה. וכתוב בשולחן ערוך, הנוהגים להניח אתרות ספר תורה בראש הקורא בסיום התורה, כנראה חתן תורה, אין מוכים בידם, אבל מניחים אותם בראשי חתנים דעלמא מוכים בידם. אז אמרו, נו, אם ככה תמחה, השולחן ערוך אמר תמחה, אמרו לא. כשנדבו אותם, על דעת זה נדבו אותם, וזה תירוץ שאומרים אותו בשביל מותר יהיו ללמד סנגוריה על מה שעשו, אבל באמת היום ברוך השם המנהג הזה כבר הפסיקו אותו, ולא נוהגים אותו, לא נוהגים אותו יותר. גם אם החתן תמיד חכם, לא נוהגים לשים, היום לא נוהגים, אני לא ראיתי אף פעם עושים דבר כזה, למרות שהשולחן ערוך אומר, לא מוכים, מה זה לא מוכים? לא טוב, אבל לא מוכים. אז היום כבר הפסיקו את המנהג הזה, זה אין, או היו משתמשים לפעמים במטפחות של ספר תורה, לעשות עם זה, לקחת אותו לאנשים חולים. מי יתיר לך, זה הוקדש לספר תורה? אז אם הקדישו את זה על דעת זה, זה אפשר. ואם לא הקדישו את זה על דעת זה, זה דבר שעשו. אנחנו עסקנו בהלכות, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם מקדש מעט. וכל ההלכות שקשורות לזה אלי והנווה הוא שלו. אבל באמת, אנחנו איננו נשואות למקדש הלא מעט, אלא למקדש האמיתי, למקדש שנאמר ונערו עליו כל הגויים, שאנחנו כבר בעיני רוחנו מצליחים לראות איך הוא עומד ולהיבנות במהרה בימינו, יהי רצון שנזכה לראות הראינו בבניינו, שמחנו בתיקונו, והשב שכינתך לתוכו יהי רצון במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, מצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה נשמות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ודל ויתקדש שמי רבה. ועל מה דיברה חירופה ויעמיד מה חירופה ויעצמח רוחני ותראה משיכה. עלך יכון ולכון יפה לכל בית ישראל בעדלה ובזמן קרים ולבוא עמוד.
אמן. Sí, todo lo demás.